ההיסטוריה בת ימינו בארץ ישראל. באיזה מסע? תל אביב. תל אביב? אוני תל אביב. מה? אוני תל אביב. נכון, אבל אני לא צריך לצאת. חבר'ה, תתכנסו על המדרכות. תעלו על המדרכות. ביהודה יש משדר ואתם תשמעו אותו. רגע, תגיד, אתה סוגר שהוא מדבר, כן? אני סגרתי. אתה סגרת ואנחנו שומעים אותך. זה לא סגרת. ברוך השם שאני יכול להפעיל את המיתרים. מה קרה? כלום, אתה לא צריך לעשות כלום. אל תעסק, רק תדבר. אל תצעק, תלחש. ובכן, חברים, קצת פרטים אישיים עליי, כדי ש... אפשר יהיה להכיר את הנוף. אני יליד המקום. נולדתי 1930. משמע, אני בן 88 היום. הייתי בפלמ"ח, לחמתי בגדוד הרביעי, בדרך לירושלים. בירושלים, הקרב המפורסם של סן סימון, הייתי בו, וזהו, יצאתי איכשהו בחיים. שרות, אבל בחיים. מה? אתה לא היסטוריון, אתה סתם כותב ביוגרפיה. כן, ביוגרפיה, כן. זהו, תירת שלום. לא אמרת מה השם שלך. שמי, חשבתי, סליחה. יהודה ניני. שמי יהודה. פרופסור. ניני. נון יוד, נון יוד. כן, אבי היה בין עשרת המתיישבים הראשונים במקום. שלוש שנים לאחר עלייתו לקרקע הוא נורא ונהרג. זהו, תירת שלום, כפי שאמרתי, נוסדה ב-1930. זה לא פשוט, מפני שלהקים מושב על ידי תימנים זו בעיה. למה? זו בעיה קשה. למי? כי ישנו פתגם תימני שאומר, אם 100 תימנים עומדים מאחוריך לצאת לקרב, אל תקרא הדד. אל תקרא הדד, חכה. איך אומרים את זה בתימנית? איך אתה אומר את זה בתימנית? לא בעדוק מיית ימני, לא תגול שיגרת. כן. היה קשה. היה קשה מאוד, לא רק שהתנאים בשטח היו קשים, אלא הסכסוך בין האנשים עצמם. היה ויכוח על הקרקעות. היה ויכוח, אם אתם מסתכלים על הנוף, על הטופוגרפיה של המקום, אז זה לא יישוב שטוח, זה לא יישוב, אלא זה תחתיים, שניים ושלישיים. יש גבעה, ויש מורד, ויש מורד למורד, ויש שלוחה. למקום, לטירת שלום, ב-1930, הגיעו 11 משפחות. זהו. מאיפה? מה, בתימן. אבל מאיפה? לא, בתימן או בתימן? איזה אזורים מתאים? מאיפה בתימן? כי זה משנה לגבי הוויכוחים. מאיפה מתימן? הם באו מחאו. כן. סנה? ובאו מדמר. דמר. זהו, סנה לא נכנסו הנה, סנה. ירושלים הגיעו. לא נכנסו הנה. סנה שלחו לשם. מה? סנה שלחו לשם. שלחו, כן. דמרים. הנה, למשל, זה בית משוקם, זה אחד הבתים הראשונים במושב.
ושם הבית הזה שמסביב לו יש מין חומת, כן, זה גם כן אחד מהבתים הראשונים, ודומה, לא, זה לא חדש, שם זה חדש, זה ישן. את הבתים הוותיקים, הישנים, ניתן בקלות לזהות. כל הבתים האלה היו בנויים על 2.5 חדרים ומטבח. שירותים היו בחוץ. וזה היה מקובל. אחרי כן, לאט לאט זה הסתדר, לאט לאט באו עולים נוספים. הגיע מספר המתיישבים ל-50, ולאחר מכן אפילו ל-60. ואחרי כן קרה אסון גדול, וצרפו את טירת שלום לנס ציונה. וזה גמר את... מה? זה הרבה אחרי. כן, כן, אבל זה הרס את המקום. ובאיזה שנה? אני חושב שבשנת ה-50. אני כבר לא הייתי. אני בגיל 16 עזבתי את המקום והצטרפתי לפלמ"ח, ומאז בעצם הייתי אורח. זהו. ספר על הבית הזה, הראשון, בבקשה. הבית הראשון, שם, שהוא בעצם טלאי על גבי טלאי, אבל זה בית של ישראל תם. תם. מה? תם, כן. כן. ישראל תם. ישראל תם נורא ונהרג בדרך מנס ציונה לטירת שלום. ישנו המקום שבו הוא נהרג. זה היה במוראות 36-39. אני חושב שזה היה ב-38. אני הייתי ילד בן 8. זו הייתה באמת מכה קשה מאוד לאנשי טירת שלום, מפני שישראל תם היה גם המזכיר וגם הגזבר, והוא היה איש נחמד, ככה אומרים. אני גיל 8 לא כל כך הכרתי אותו. הוא נהרג ליד כפר אהרון? הוא נהרג בדרך, לפני כפר אהרון, בדרך, אם לוקחים את הכביש, כביש רחובות נס ציונה, ופונים, ישנה פנייה לכיוון כפר אהרון, 100-200 מטר מהפנייה, שם הוא נהרג. זה היה פרדס שץ, היה פרדסן שקראו לו שץ, שביום הכיפורים היינו נותנים לו משבר החפוך, מפני שככה היו קוראים לזה בטירת שלום. משבר החפוך. שימינג זה. מה? כן. זה מפני שצדיק גדול הוא לא היה. צדיק גדול הוא לא היה. צדיק גדול הוא לא היה ורשע קטן הוא גם לא היה. כן. הוא חי בארץ ישראל, זה מספיק משכנע בצדיק חי עולם הבא. סך הכל, כן. רצית לספר על הבית הזה, על המורכבות של המשפחה הזאת. כן, זה אני אגיע אליה תכף. התושבים של טירת שלום, הם היו מחולקים מלכתחילה לשני פלגים. הפלג של מרכז תימן, של חאו, דמר, לא שנה, אבל מרכז תימן, הרמה המרכזית של תימן. הרמה, זאת אומרת, אם תימן משתבחת במשהו, אז היא משתבחת ברמת תימן, שזה מקום, אני יכול להעיד עליה, אני הייתי שם.
גם אתה היית. כן, אבל הוא יותר שמה. אה, אבל אתה שם, יליד המקום, אני לא יליד המקום. אני הגעתי לשם. ומטעי הקפה, זה דבר מדהים ברמת תימן המרכזית. מדהים. בייחוד בעונת הפריחה של הקפה. ואי אפשר, אי אפשר לעמוד נגד זה, אי אפשר לעמוד נגד זה. עכשיו, טירת שלום, אז מרכז, התושבים ממרכז תימן, מאזור חאוד אמר, והחלה שגרו על הגבעה למעלה, אלה מחיידן ושרעב, מוזר. מפני שחיידן זה דווקא בצפון, זה צפון ושרעב זה בדרום. אבל אנחנו מדברים על משהו, אמרת 10-15 משפחות, כל ה... לא, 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 אלה המתיישבים, ודאי, ודאי. גדל שם? כן, המתיישבים הראשונים. אז כמה יכול להיות מפוצל? לא, זה גדל. לא, אני אמרתי שאחרי כן הגיעו ל-50. 10 משפחות, 60, כולם תימנים. היה קשה מאוד להתקבל כאשכנזי, זו הייתה בעיה. רגע, היו פה חטופים? חטפו ילדים מפה? לא חטפו. מה שכן היה... מה נחשב יותר, לגור בלמעלה או לגור בלמטה? מה? מה נחשב יותר, על מה רבו? מי שגורו? לא. זה אידיאולוגיה. רבו על קרבה לקרקעות. ואלה שלמטה היו קרובים יותר לקרקעות מאשר אלה שלמעלה. זה די טבעי, אבל זה... איך זה נעשה בהגרלה? אנשים קיבלו את הקרקעות האלה בהגרלה? זה בהגרלה מכוונת. זאת אומרת, זה תמיד היה בהגרלה, אבל ידעו מי יגריל. מי יגריל מה? כן, יגרילו. יגרילו נכון. יגרילו נכון. לא היו בעיות מיוחדות. מה אתה אומר? אז ידעו לעשות הגרלות. ידעו לעשות הגרלות, לא היה צריך לריב. היה מתוכנן הכל. וגם היום נכון, שיטת המכרזים, יודעים? כן. זה למדו פה. כן, הם. המציאו את זה פה. כן. שיטת המכרזים. נכון, שהמושב לא היה גדול מבחינת נפח. של התושבים שלו, 50 משפחות, זה לא הרבה. Yeah.
על הבקה.
החליט לבנות לו חבילות, לא יודע למה, אבל זה עובדה. חוזר למקורות. חוזר למקורות, אבל לא בצורה משוגעת. אבל תראה,
הם בנו בצורה משוגעת. לא בית אחד, אלא ארבעה בתים. טוב. כאן... רגע, מה עם החנות? כאן, כן. קצת החיים. כאן. כאן, ממש. הייתה חנות משקאות. משקאות? כן. צריך לזכור, לתושבים היה כינוי, לא קראו להם בשמם המלא. והיה דוד שולם הקטן ודוד שולם הגדול ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. ודוד שולם הקטן היה חנות משקאות. ולהרוויח כסף הוא לא הרוויח. אבל להחזיק את החנות הוא החזיק. כל ערב היו באים זקני הדור, היו באים לחנות, יושבים, פותחים בקבוק ערק ומשוחחים. עד שהבקבוק היה נעשה לבן. לא היה נשאר בו שום דבר, הוא היה לבן, אז הוא היה אומר, לבן, היו אומרים לבן, תוריד אותו. ככה. סופו של דבר, למגינת הלב, דוד שולם מת, והחנות נסגרה. וסופו של דבר, לפני כמה שבועות הורידו את החנות, אף על פי שדוד שולם מת לפני כמה וכמה שנים. זה הבניינים שלנו. זאת אומרת, של הנכדים שלנו, לא שלנו. אני גר ברחובות. יש פה מבנים לשימור? לשימור? היו. היו צריכים להיות. היו, אבל... אבל... יהודה, מול בית הכנסת, אולי תסיר קצת את הבדלי הנוסחים, שבגללם היו התקוטטויות לא קטנות. כן, אבל לפני כן, כאן בית הכנסת התקלקל. הוא היה יפה הרבה יותר. והיו כאן... בכניסה היו מדרגות שהיו משופעות לימין ולשמאל ולמרכז, ובין מנחה למעריב היו יושבים. והיה עיתון אחד שהיה מגיע לטירת שלום, עיתון אחד, דבר. דבר, אדום. דבר. והחזן היה קורא ומסביר מה שהוא קורא, כמובן. והבעיה הייתה במלחמת העולם השנייה, הבעיה היה השמות של המקומות והשמות של הגנרלים הרוסים. נו לך תגיד תימושנקו. אז היה צריך להתווכח איך אומרים תימושנקו. אם אומרים תימושנקו, לא אומרים תימושנקו. עכשיו הם היו יושבים, קוראים את העיתון ו... היו מגיעים למסקנה שאין צורך להתפלפל יתר, אלה דברים שנרמזים. ודברים שנרמזים לא קוראים אותם עד הסוף. זהו. אז לא היה צורך לטרוח יתר על המידה. מה עוד? כן, יכולים להיכנס, מי שרוצה. בית כנסת פשוט ונחמד. מה? מה עם הנוסחים שהוא רומז קודם? כן, כן. עכשיו, כידוע לכם, יהודים חיים על פי נוסח. ובלי נוסחים אין תקומה ליהדות. אז אצל התימנים יש בעיקר שני נוסחים, אבל יש תתי נוסחים. יש הבלדי ויש השמי. יש גם דרדאי. לא, דרדאי זה סעיף. דרדאי זה משהו אחר. זה לא, כן. אז הבלדי והשמי. נו, אז כמה כאן מהומה רבתי בקשר לבלדי והשמי? כיוון שבית הכנסת שלנו היה שמי, כל הבלדים עזבו אותו. זה בית כנסת שלנו. כן, כל ישראל חברים. כן. יש לוח שכתוב עליו מי יסד את בית הכנסת,
ואבי זכרונו לברכה היה בין אלה שבעה או שמונה שיסדו את בית הכנסת הזה. עכשיו עשו אותו כבר מצועצע יותר מדי. זהו, גם עשו כתובת ועשו לי מקדש, נו טוב, בסדר. יש הבדל בין אותה קידשתן או משהו כזה, כתבת על זה באינטרנט ראיתי. שמה? שבאים בנוסחים של הברכות ובברכות השחר או משהו כזה, אז על זה היו רבים, אם אפשר להגיד אתה קידשתנו או אתה קידשת אותנו. אתה קידשתנו או אתה קידשת אותנו, או זה שייך. לא, זה מיותר. טוב, אז בואו נקשיב. אני אמשיך לבית ההורים שלך. יש, הנה הוא. שמאלה. מאחור. ההורים שלך היו גרים פה או מצד שמאל? מצד כאן. אז ספר על אבא מילה. בהזדמנות. כאן היה בית ההורים של יהודה, ויהודה בעצם גדל כיתום מאבא. עכשיו הוא יספר לנו את הנסיבות. בגיל 3, אבא שלו נורא. אבא נורא, כשהוא נולד, הקמה הייתה ב-30, ובגיל 3, אחרי שכבר 3 שנים. אבא היה מאבטח, היה שומר שדות, היה רוכב על הסוס מסביב לטירת שלום. כן. ועכשיו הנכדים בונים כל מיני טירות. שיהיו בריאים וימשיכו. מה? שיהיו בריאים וימשיכו לבנות. אבל למה צריך לבנות דברים כאלה? בשביל מה? בשביל להם. גם מאחור, גם בלפנים. תנוע, מה יש לך? כן, אמרת. מיותר לחלוטין. זה נורא צנוע, זה בית קטן. זה לא מיותר? מי שמתפלל שם לא מתאים את ה... מה? מי אחרי על הקבוצה עם שואל שואל? למה? שלום, כי זה בית כנסת. אנחנו יודעים. אי אפשר להיכנס, אני יודע, אני יודע שאתה יודע. כן. להפך, אני הייתי בין מיישדי בית הכנסת. אני לא מתבקח איתך, אז שלום. עד מה אתה רוצה? שאי אפשר להיכנס. פעם. כן, ואי אפשר אחרת. נכון, גם אני שיתי ילדינו קוראים לזה צרפניה. היה מקולת גם, אבל זה הייתה לנו גם צרפניה. וזה רחוב אבנר בן יהודה, דודי, שנהרג במרחב... תקשיבו, אתה מדבר למיקרופון, נכון? כן. זה אבנר בן יהודה. רחוב אבנר בן יהודה. כן. כאן בטוח מקצת הצרפניה הראשונה וגם... פחות או יותר היחידה גם היום. אבל סגור, כאילו, אני פנטסתי על ה... אנחנו רוצים פיקה, פיקה. אין. עכשיו... עליו ספר ליד הבית שלו, אמרנו שאנחנו הולכים את שם. אז בוא. בוא נדבר עכשיו על בית הספר. לא, קודם יש, לפני בית הספר יש משהו חשוב. בבקשה. אבל... המושב הוקם ב-1930. מה? המושב, כן. אבל לצרכניה כתוב 1927. כי הצרכניה, כמו שלוש שנים קודם. זה לא טכניקי. כן. אבל אני רוצה לרגע אחד שיעצרו אחרי המחסום הזה. אחרי המחסום הזה. אנחנו שומעים אותך. כולנו שומעים אותך. כן. אתם רואים? זה שרידי צמחי גת. הבוסתן הזה? זהו. כאן מולדת הגת. זה השדה הראשון בארץ בכלל. שנטעו בו גת. ועכשיו, כיוון שבעלי הבית, כן, כן, כן. ואחרי שבעלי הבית מתו, הבנים איכשהו שמרו, זה לא נשאר. את השיחים של הגת הביאו מתימן? כן. יבוא אישי. יבוא אישי. באמת? זאת הגת הטובה או הפחות טובה? לא, זה רגיל. האדום איננו... האדום צריך לגדל אותו אישית. זה בית מקורי? כן.
באמת אני בא לי לטעום את זה פעם. מה לטעום? את האגת. ללעוס. ללעוס. איזה בית חולים זה? אומרים שזה מר. איך הוא לא? אין לו שם ברבנל או כאלה? אז הנה, שם אפשר לעשות פה שומר. במקום לקחת לכם את השם. אין לו שם. זה באמצע, היה מואר באמצע. אולי, נראה דווקא יפה, בית חולים. הוא נמצא בקירת שלום, הוא נמצא רגע בערוץ למטה. מצד אימא, הוא דבר אותו מצד אימא. איפה המים, הבריכה שאמרת? בהמשך, למעלה, בראש המעלה. מה זה הדבר הגדול שבנוי פה למטה? זה שיקונים חדשים. יש שם איזה מבנה גדול. כן, כן, כן. זה בית החולים לחולי נפש. גבעה. משהו על גבעה? מה, מתחת? זה כזה חצי עגול גדול. בקיצור, אתם אני מבקשים הרבה את הרגע, כדאי לגדל גם? ודאי שכדאי לגדל. ודאי שכדאי, צריך רק לדעת, איך? לא, מפני זה בפנים, בפנים. ואלי, קצת טפטוף, קצת דשא, נקום בסדר. טוב, מה זה פה? כאן זה קירת שלום? לא, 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 זה נספח לכפר אהרון. איפה זה כפר אהרון? אנחנו נגיע אליו. מה הבניינים האלה? זה חלק מקירת שלום. לא, לא, הבניינים האלה פה. סליחה? זה אלה, הבניינים האלה, מה זה? זה נראה... זה בניינים ישנים. כמו עמדה. זה היה עמדה. איתאג'י. זה הייתה עמדה. זו הייתה עמדה. אדוני, זה בית כנסת. זה כבר לא פעיל. מתו. זה לא בסדר. כן, אבל מתו. בטח בשבתות הוא פעיל. אולי. תוחזק, הוא נקי. יש לכם עוד בית כנסת. יש מטעות. הוא לא גר פה, זה לא יודע אם שבת חיום. לא, לא, הוא נראה בסדר. כנראה שבתות הוא לא. נראה מטופן. הפרענו להם ללעוס. בגלל זה, לא? כן. חזנו. חזה. בית כנסת זה מקום שמתכנסים, לא עוד כולים. חודש אלול זה החודש הכי אהוב על התימנים. למה? כי קמים בשתיים בלילה. עם הרבה גת. אגב, זה חודש גת? אוכלים גת. גת זה העושים. מה מספח הפרנסה דסה? אמרת שזה בלי? בסליחות אתה אומר יש גד בבית כנסת? בסליחות מחלקים גד בבית כנסת? לא, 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 לא. אז הגד בבית, לפני הסליחות. כל אחד דואג לעצמו. זה המגרש שלנו, של משפחת ניני. מה הכוונה מגרש? זה היה נחלה חקלאית? כן. הוא עדיין, עכשיו יש שם מטע של תפוחים, אגשים. איפה עובדים הילדים? מה? הילדים איפה עובדים? הילדים לומדים בנס ציונה. לא, אבל אלה הבנים, אלה שבנו את הבניינים האלה, איפה הם גרים? הנכדים שלו. הנכדים? הנכדים? כן, איפה הם עובדים? זה אני לא יודע. לא, אבל יש עבודה פה, יש משהו? פה במקום עצמו. לא, לא, לא. אז איפה הם נוסעים לרחוב? עובדים בעיר, עובדים בהייטק, עובדים במקום. אמרת, סליחה, שאני שואל, שזה אסון גדול בשנות ה-50 שקירת שלום התחבר לנס ציונה. ודאי. למה? כי זה הרס את המרקם החברתי. וקירת שלום הפסיקה להיות קירת שלום.
הפכה להיות שכונה. כן. זה גם לא מוצלח או גם... לא מוצלח. זה בית שלנו, של המשפחה. כן, כן. אתה פורש? כן. המדריך שלנו, מה פה? הוא יגיד מי אמר. רגע, יהודה. כן. כאן. כאן? כאן, באמצע. זה? שני אלה הבתים. גם מזדקן. זה הבית המקורי שהוא היה גם? זה הבית של דוד אבנר. ואבנר נהרג? כאן. כאן אבנר? כאן אבנר. וזה? זאת ביתו. טוב, אז חשוב יותר אבנר. כן. אוקיי, בוא, דבר. לא, אנחנו פה? כן. כאן היה ביתו של דודי אבנר בן יהודה. שומעים? אתם שומעים במערכת? כן. שומעים. אבנר בן יהודה ש... שעל שמו רחוב. על שמו, יש רחוב. אבל אבנר בן יהודה היה המאז של הסביבה. מאז... מפקד אזור. לא יודע איך קוראים לזה בעברית. מפקד אזור. מפקד אזור. מפקד אזור. הוא היה מאוד פעיל בארגון ההגנה. והוא באחד הימים ביוני 48 מצא מוקש, והוא לקח את בנו יהודה ואת בנו מתתיהו ולימד אותם לפרק מוקש, וזה לא הצליח. מוקש התפוצץ ושלושתם נהרגו. זהו. אבנר, מתתיהו ויהודה. והם שוכבים בבית הקברות, אבא באמצע ושני הילדים משני הצדדים. חמודים. מה זה, יוני? 16 ו-14. תחזור לתאריך הקדש? מה? תחזור לתאריך. 48. יולי 48. כן. מדובר בדוד. דוד. דוד מצד האמא. כן, אבא של אמי. דוד ובני דודים, שני בני דודים. אז המשפחת ניני קיבלה לא מעט מכות. רגע, הבית של רועי, שהוא 1978-2000? הבית זה של המשפחה. זה כבר הוא נכד. שהוא נפטר, אבל אני רואה שזה... זה בית של ביתו, של אבנר. בוא נחזור נראה את הרפת, כדי שמשהו ששרד מהתקופה שהיה לכם פרות. אתה יודע שאני נזכר על יד בית הכנסת שם, כשהיו קוראים את העיתונים, באחת הפעמים במלחמה, אני לא אשכח את זה, באחת הערבים פרץ זקן מאחד הבתים והתחיל לצעוק, יהודים, הרוסים כבשו את מוסקבה. הרוסים כבשו? הרוסים כבשו את מוסקבה. כן. וזה היה חוויה בלתי רגילה, שהם כבשו את מוסקבה. מה שעולה בזיכרון, תגיד לכל אחד כאן, התושבים של הבתים, כמה דונם היה להם לבתים? 5. אז כל אחד נשאר לו עכשיו 5 דונם. כן. זה הבתים שעכשיו כאן בונים? כן. כמו משוגעים. ומכרו את הבתים כאן, או שכל אחד עדיין כולם תימנים? לא, זה משפחתי. כולם הם תימנים עדיין? משפחתי, כן. לא, יש... יש בעוונותינו הרבים גם כמה קצת אשכנזים שהתבוללו. טוב, תודה, בבקשה. זה... לנו היו פעם רפתות.
ברפתות כמובן הניבו חלב, והחלב היה מובל לתנובה. ויש סיפור נחמד, שב-27 ביוני 1948, קירת שלום הוקפה על ידי על ידי הבריטים, על ידי הכובעים, הכומתות האדומות. הקלניות. ועשו חיפוש מבית לבית וחפרו, והם לא מצאו שום דבר באופן מיוחד, אבל דבר אחד רצו למצוא, את הנשק. ורוב הנשק היה מוטמן בתוך כדי חלב, ריקים. כשבאו הבריטים להקיף את עירת שלום, הייתה הוראה לכל הנשים לצאת עם כדי החלב של הנשק ולשים אותם ברחוב, איפה שאוספים את החלב. והבריטים עברו על ידם, על יד ה... ולא לקחו, כי הם חבקים לחלב. ולא נגעו בזה. גמרו לעשות את החיפוש, הלכו, כל אחד בא, לקח את הקד שלו והלך הביתה. זהו. זה... 46. 46. 46. בדיקות ליל הגשרים בטח. כן. זה היה אחרי... נדמה לי שזה היה בעשירי ביוני, השבת השחורה. היה בעשירי ביוני, או ב-16 ביוני. ב-16. בתירת שלום זה היה ב-27. ואגב, מאז קראו לתירת שלום הבירה. למה קראו לה הבירה? כי הקיפו אותה הלגיונות. כן, ואז קראו לה הבירה. תירת שלום הבירה. כמו את ירושלים, ככה את תירת שלום הקיפו הבירה. זהו. כמה פרות היו למשפחה? בין 4-6. זאת רשת המבנה הזה? כן, כן. כן, זה היה. והם היו כאן עד שנות ה-60, עד שמשה דיין הורה להפסיק את הרפתות הפרטיות הקטנות. להוציא אותם מהמושבים... שהיה שר החקלאות. אני אינני יודע, אני לא הייתי כאן. קוניות מוני מייקר, זהו, זה הוא הביא אותם לארץ. רובן, אתה תופס פיקות עכשיו? כן, יאללה, צריך לזוז. כן. בואו, אנחנו חוזרים עד בית הספר, בבקשה, בבקשה תאמר מילה. לא נשאר. אין פה איזה מוזיאון קטן שמישהו ככה דואג לטפח כמו שעושים במזכרת בתיה או במקומות אחרים עם קצת מורשת מקומית? לא. לצערי הרב, לא. אין כאן תודעה היסטורית. ב-38? כן, ואפילו דרשתי דרשה. הוא נתן נאום בגיל 8. ידעו כבר שהוא יהיה להיות פרופסור. זה בית ספר שעליו היה גדול מאוד. מפני חלק מהתושבים טענו שזה צריך להיות ספר לילדי עובדים. וחלק מהתושבים אמרו שזה צריך להיות בית ספר דתי לאומי. לא חושב. היה עובדים דתיים. יכול להיות. לא, מזרחי. משהו עובדים. הפועל המזרחי. והמחלות הזו הייתה נמשכה שם. אבל בית הספר המשיך להתקיים. ככה וככה. וגם לא דרך. הוא לא קיים היום, נדמה לי. פה יש
מאוד אומניות לחימה. כן. תספר עכשיו על הילד שלך, עצמך. כן. אתה קרוב לי הכי נועם ניני? אני דוד שלה. אה? כן. זה הכבוד שלה. ולשיר אתה יודע? זה הכבוד שלה. נכון. לא גאולה, הכי נועם. הכי נועם ניני. ומה עם גאולה? אבוד. חבר'ה, תנו לדבר. אנחנו קצרים בזה. ובכן, נסיים שאני חייב לומר שהיו לי, הייתה לי ילדות נהדרת. היא הייתה ילדות קשה. קשה מאוד. ילדות ש... רוצה לשמוע. הולכת מול רכב. זה הדגמה של עוד ריב, בתירת. בדיוק, מלחמים על הנוסח. פה. אני אזוז, אני עוד. שתיים יכולות לסוף. כפי שאמרתי, הייתה ילדות נהדרת. נכון, היא הייתה קשה. נכון, שהגעתי עד פת לחם. נכון, זה היה רעב, אבל הומור. והיו חברים. והיו חברות. ו... כן, לשמחתי, חברים שלי וחברות שלי מאז בית הספר היסודי, אנחנו קשורים עד היום הזה יחד. מי שחי. ברור. טוב שהוספת. קשורים מאוד אחד לשני. אבל זה לא היסודי מפה. לא. כאן אני לא למדתי, אני למדתי שנת. אם זה הגיע... השכנה שזה בית ספר מספיק טוב, שלחה אותי לנס ציונה. הלכתי לנס ציונה כל בוקר ברגל וחזרה ברגל. וזה היה בימים ההם, דרך הפרדסים. וזהו. ככה יצאנו בשלום. ככה הוא חבר אישי של פרופסור פצ'וניק. כן. ויחד עם זה, סיימתי את בית הספר, סיימתי את בית הספר היסודי ולא היה כסף להמשיך את הלימודים. אז הלכתי, יצאתי לעבודה בגיל 16, זאת אומרת בין 14 ל-16 עבדתי, מגיל 16 הלכתי לפלמ"ח. איזה קיבוץ? והשאר... איזה קיבוץ היית בהכשרה? לא הייתי בהכשרה. אפשר לעבודה. בפרדסים. בפלמ"ח היו כן, אבל באיזה קיבוץ? בפלמ"ח הייתי. נכון, אבל באיזה קיבוץ? בבית העמק, ומה? לא. הגדוד הרביעי איפה ישב? הגדוד הרביעי היה גדוד לוחם. כן, גדוד הפורצים. היה גדוד הפורצים. וגדוד הפורצים היה בגבעת ברנר, בחולדה. כן, אלה זה בעיקר, אלה היו הבסיסים. הבסיסים. הבסיסים העיקריים. ו... גמרת את הפלמ"ח, מתי התחלת ללמוד? מתי החלטת על זה? מתי החלטת לאקדמיה ככה? גמרתי את הפלמ"ח, והפלמ"ח כמעט גמר אותי. כן. והחלטתי שאני הולך ללמוד באוניברסיטה. אבל לא הייתה לי תעודת בגרות וגם לא למדתי בבית ספר תיכון. אז הלכתי, שמחה אסף. אני לא יודע אם מישהו זוכר את השם. שמחה אסף היה הרקטור של האוניברסיטה. הרב שמחה אסף. שופט בית המשפט העליון אחר. אחרי כן שופט בית המשפט העליון. ביקשתי בקשה לפגישה איתו, הוא פגש בי ושאל לי מה אני רוצה, כמובן בגוף שלישי.
מה כבודו רוצה. אמרתי לו שאני רוצה ללמוד באוניברסיטה. אז הוא אמר, יש לכבודו תעודת בגרות? אמרתי לו, אין. הוא אומר, כבודו למד באיזה בית ספר שהוא אקוויוולנטי, לא ידעתי מה זה. אקוויוולנטי לספר יסודי, תיכון. אמרתי, אני לא יודע על מה הדברים אמורים. אז הוא אמר, אתה לא תוכל להתקבל. אז... ריקטור של האוניברסיטה, אדם יכול להיות לא בגרות, אבל תלמיד לא. הוא אומר לי, איך אתה חצוף? אמרתי לו, הראיה, אתה ריקטור ואתה רב, ואני בטוח שאין לך תעודת בגרות. יצאתי. אז הוא אומר, תשלחו את החצוף הזה למזכיר. שלחו אותו למזכיר. וזהו. הוא אמר לקבל אותך. הוא אמר לקבל. הוא פחד שזה יגיע לטלוויזיה. לא, לא, לא. זה הטלוויזיה. הוא מספן גם אלו משפטית. הוא לא היה. הוא היה שופט אלו. אתה נפרד מאיתנו פה? או שאתה עולה איתנו למעלה? איתכם למעלה. אוקיי. מה שיהודה עוד לא הוסיף... אז רגע, תפתח את אצלך ונסגור את זה. שיוסיף, לא הוסיף, תפתח אצלך, לא שומע? תפתח אצלו. פרק ביטחוני נוסף שהוא נתן בו חלק, ששמעתם גם עוד פחות משלום. גם הקרבות ירושלים, כמו שאתם יודעים, קשים מאוד. דבר. מה שאני רוצה לומר שגייסו אותי ב-50 גייסו אותי ב-50 ליחידת של שירות והביטחון. אז לא היה עדיין לא שינבט ולא מוסד, אלא נקרא שירות מודיעין והביטחון. מפקדי הישיר היה בנימין ג'יב, כן, ודוד קרון מכפר מנחם, ואברהם קדרון. אתה לא הורגת את טוביאנסקי? לא. תבוא הבא ישיבה, נא לו. ואברהם קדרון מירושלים. נשלחתי לנגב. יודע דוד שוטף. גם קרוא, גם כתוב ללהג. והייתי איש השירותים החשאיים בא לציבואל ושחררו אותי. זה היה 1950, אחרי המלחמה. טוב, אנחנו נענה עכשיו על השער אבי. רובן. אתה מפורק את עצמך? כן. תישאר עם זה. תודה רבה, יהודה. לא, יהודה הולך איתו. הוא רוצה ללך איתו, תישאר עם זה. רגע, הוא ידבר שם? לא. תצמיד את זה לרובן. רובן. רובן, תפתח אצלך את המכשיר. לא, אבל יהודה... רק שנייה, רובן. בוא שנייה. יהודה התפטר. מה אני עכשיו אומר, הוא כבר לא מתפטר יותר. אוקיי.
טוב חברים, מי שכבר אוקיי, אנחנו במזלג נים שמאל. ולפני שנעבור לחלק האחרון בכפר אהרון, שהוא חלק קצר וקטן, יש לנו עוד שתי תחנות קצרצרות כאן. אני רואה שיהודה עדיין לא סגר את הפער, ואני חשבתי שהוא יעזוב אותנו בתחתית הגבעה, אבל הוא רצה לעלות. אז אני אומר מילה אחת, אני לא כל כך, השארתי לו לספר על הדברים, אז אני לא המומחה הכי גדול. זה הבריכה עם הדגל האדום? זו הבריכה, נכון, זו בריכת המים ההיסטורית של בריכת מים, כן, במובן של מאגר, כן, מאגר מלאכותי של טירת שלום. כמו ששמענו, יש להם פה באר, כאן למטה במורד, והבאר דחפה מים אל המגדל הזה. המגדל הזה, כדרך המגדלים, נמצא על ראש גבעה, כי אז אפשר לחלק את המים בכלים שלובים לגבעים שונים שמתחת לגובה הזה, ללא כוח דחיפה של משאבה, כן? בייחוד שהבתים פה הם חד-קומתיים, אז בוודאי שבעיות לחץ מים לא היה. לגבי המיקום, כיוון שהמיקום היה מיקום בראש גבעה, ומכיוון שבגבעה שממולנו, אחר כך מי שיציץ פה קצת מסביב, יסתכל קדימה, ימצא גבעה עם ממש בטווח של 500-700 מטר, גבעה עם אור צהוב חזק למעלה, זה בית הטאג'י. הבית של משפחת טאג'י, אותו ערבי מוכתר, איך נקרא לו, עמיד, בעל פרדסים בסביבה, בעל אדמות בסביבה, והוא האח הנוח יותר מבין השניים, משפחת טאג'י, הוא גר שם, בגבעה ההיא. מזה אתם מבינים, למרות שהוא היה איש נוח, יחסית, בגלל התוואי השולט, בגלל הרצון להיות בקשר עין איך זה נקרא? סמופר? סימנים, כל מיני סימנים, דגלים וסמופור, סמופור, דגלים ומאותתים למיניהם ופרוז'קטורים עם נס ציונה ועם ראשון ולרחובות, אני לא חושב שיש קו ראייה מפה. אז המקום הזה הפך להיות גם מקום אסטרטגי במהלך המאורעות, במרד הגדול הערבי, ואז בנו למעלה עמדת שמירה קבועה ועמדת תצפית ששלטה על היישוב. כיוון שזו הייתה עמדת השמירה העיקרית, אז זכתה כתוצאה מזה גם ללוח של המועצה לשימור אתרים. המקום הזה הפך להיות בתום מקום שאין לגעת בו. אז מיקמו את יחידת הנוטרות המנדטורית, ימים ששירתו במשטרה המנדטורית, נוטרים, גפים גם קראו לה, ישבו כאן בבית ממול. כאן ממול הייתה, כך אתה סיפר לי, זה לא מסומעה, יופי, אתה רוצה להמשיך מפה? לא. אוקיי, יש איזה סיפור, משהו מסמר שיער שקשור בנוטרים, או מה, איך הייתם איתם? עם תחנת משטרה פעילה אצלכם, אמנם הם יהודים בטח ברובם. רובם קירת שלום הם היו. כן, כן, אפילו בני המקום. בני המקום. אז זה פשוט משלח יד, זה פרנסה. תמוד אליו, ככה שהוא ישמע באח. אוקיי. אז השוטרים היו עוברים, הנוטרים היו עוברים את המקום למשמרות השמירה שלהם כאן למעלה, והיה לזה בוודאי גם תפקידים בשעת חירום של ההגנה ובפריסות של שעת חירום כאן ביישוב, למשל בתשח. ודאי המקום היה מאויש על ידי מגינים. היה כן, ובדרך כלל, לפני תשח, זה היה מקום שבו היו שולחים אותות מורס, וביום זה דגלים, קשר של דגלים, אפשר היה להגיע לירושלים על ידי תחנות מעבר. מסורות. כן. אז כמו בשיטה של האוניות. מה? כן. זה לא בדיוק סרופו. זה ממש אפשר להעביר מילים שלמות. שלמות, באמת. כן. טוב, חברים, אנחנו נתקדם, יש לנו עדיין את כפר אהרון לעבור. אתה רוצה להיפרד מאיתנו פה? יהודה, אתה נפרד מאיתנו פה? יש לך רכב מטה? מי דואג לסוגיה? כן. תודה רבה. תודה רבה ליהודה, שיהיה להרבה שנים טובות, לשנה טובה, שנה או בכלל, טובות ובריאות. מיד מתימן לפה, נכון? איך תחנת הביניים שלהם? יש ציון. איפה עמית? מנתניה.
אני שומע אותו שם. מה זה שאתה אומר דחפו את המים? הוא מדבר בטלפון. לא, לא, לא. הוא מדבר בטלפון על ידה. הוא מנוכן. אז היה צריך לעלות זה במשבו. טוב, שימו לב כאן לשלט של המועצה, תקראו אותו מי שרוצה. אין הרבה יותר מדי מידע. עמית. עמית. איפה הוא? עמית. לא, זה בפנים. קח את המשדר של מיני. טוב, אנחנו ממשיכים, מסיימים עם פה את תירת שלום, עוד נקודה אחת, וזהו. ואנחנו כבר בסיום של היישוב. זה כל היישוב, לא יותר מזה. היישוב הגרעין, הישן. אמרנו, חלק זה למעלה הוא החלק של משפחות מהמחוז שרעב. לעומת זאת, הדמרים והחיידנים ישבו יותר למטה. לא בדיוק ישבו יחד. נקודת המפגש הייתה בבית הכנסת המרכזי, נקרא לזה נקודת מפגש. כמו שראיתם, היו פה ארבעה בתי כנסת, אז הם לא בדיוק נפגשו הרבה. אולי על בקבוק הרק, אולי. זה אפשר היה למצוא. ונישואים. היו נישואים ביניהם? ודאי. יפה, זה כמו בית הלל ובית שמאי. מחלוקות לשם שמיים. תמיד. טוב, חבר'ה, פה מצד ימין, המגרש הריק הזה, שגולש למטה, הוא גולש לכיוון גבעת הקלניות, ששם נהרג אפרים גובר. לפי מה שיהודה סיפר לי, כאן במרחק 50 מטר במורד, עמדו צריפים ואוהלים, וגם בטירת שלום הייתה נקודה של הכשרה של גרעיני יישובים וקיבוצים, משום מה ברובם של השומר הצעיר, שיצאו מהמקום הזה, כאן במגרש הזה, כמו שיש גבעת הקיבוצים ברחובות, שמצא ממנה מעגן מיכאל ועוד קיבוצים אחרים, או אזור וייסגז עם צאלים. תזהרו, אנשים. וזיקים. אז כאן, מכאן יצאו גם כמה קיבוצים, הוא רק לא זכר את השמות. אז אני לא יודע, לא מצאתי בכתובים, אבל זה המגרש שהוא הצביע עליו. שיבולים זה לא כאן, שיבולים זה בעיינות, ליד עיינות. איפה המגרש? פה, כל המורד הזה. זה המקום, גבעת, זה שטח ההכשרה לקיבוצים של טירת שלום. יצאו מפה גם הגרעינים. כן, בשנות, מדובר על שנות המנדט. ב-56 אני הייתי פה במדריכים של בני עקיבא, סמינריום. כן.